ערב טוב, כל אחד יש שם דף אחד שיש לו שני צדדים ועוד דף אחד שיש לו צד אחד וכמעט שלושה עמודים. אנחנו היום נעסוק בנושא של חלב נוכרי. בהמשך לנושאים שאנחנו עוסקים בהם בהלכות כשרות, אנחנו נעסוק בשיעורים הקרובים בנושאים של כשרות של הדברים מן החי. דיברנו על דבש, דיברנו על בשר, דיברנו על ביצים, והיום אנחנו נדבר על חלב. הקדמה על נושא החלב. מה הבעיות שיכולות להיות לנו בחלב? האם חלב זה מוצר שיש לו בעיות כשרות או לא? כשאני מדבר על חלב, אני מדבר על חלב ניגר, חלב רגיל. לא מדובר על גבינות או מוצרים מורכבים יותר, ששם אנחנו משלבים כמה וכמה חומרים ביחד, שאז יכול להיות בעיות נוספות. אבל חלב רגיל יכול להיות לנו בחלב שלוש בעיות. בעיה אחת זה מה שאנחנו מתחיל לעסוק היום, חלב נוכרי. בעיה שנייה, חלב טריפה, שאני אפרט עליו מיד קצת בהמשך. וחלב, בעיה שלישית זה חלב שבת. אז אני אפרט קודם כל, בקצרה, את שתי הבעיות הקודמות שהזכרתי. חלב טריפה, שדיברנו על נושא של הדבש, אמרנו שכל היוצא מן הטמא טמא. כלומר, אם יש לי חלב מבהמה שהיא טריפה, החלב הזה הוא אסור בשתייה. איך אני יודע שהבהמה טריפה? אני לא יודע. ולכן אני שותה חלב מבהמה. אנחנו אומרים שטריפה לא חיה. בהמה שהיא חיה בחזקה שהיא לא טריפה. לכן כשיש לי בהמה בחצר ואני חולב אותה, אני לא צריך לחשוב שמה היא טריפה. אותו דבר גם שיש לי תרנגולת בחצר שהיא מטילה ביצה, אני לא צריך לחשוב שמה התרנגולת היא טריפה. אבל במידה ויש איזשהו ריאותה, כלומר שמביא אותי לחשוב שהבהמה היא טריפה, למשל הבהמה נפלה או הבהמה חלתה במחלה מסוימת שעלולה להטריף אותה, או כל מיני סיבות נוספות, למשל ניתוחים שהבהמה עוברת, אז יש פה בעיה שאולי הבהמה היא טריפה, ויש לי פה ספק טריפה. ספק טריפה, אז החלב שלה אסור בשתייה, כי זה איסור דאורייתא, ספק דאורייתא לחומרא. לכן, כשעושים ניתוחים לפרות, יש תופעה אצל הפרות שנקראת היפוך קיבה, שקורה תופעה די שכיחה, שהפרה, בגלל סיבות מסוימות, הרבה פעמים זה גם קשור לסוג האוכל שהיא אוכלת, אבל יש לה, הקיבה מתהפכת. ואז יש לה בעצם כאילו סתימה בקיבה. איך אנחנו מגלים את זה? רואים שהפרה ממעטת לאכול, או כמעט בכלל לא אוכלת. ואז צריך לקרוא לווטרינר, הווטרינר מזהה מיד שמדובר פה בהיפוך קיבה, ואז הוא צריך לעשות ניתוח. הניתוח הוא לא דבר כל כך מסובך, הוא פותח את הבטן של הפרה בצורה מסוימת, הוא נותן לה הרדמה, והפרה, ואז הוא עושה איזושהי פעולה, והופך את ה... קיבה חזרה. הבעיה היא שהניתוח הזה יכול לגרום לכך שהפרה תהיה טריפה. ולכן צריך פיקוח על הניתוחים. יש פיקוח, תנובה מפעילה, בודקים שהם מתמחים בזה, שהם נוכחים בזמן הניתוח, ובודקים שבאמת הניתוח נעשה כמו שצריך, בלי להטריף את הבהמה. כי כך סך הכל גם הווטרינר לא מעוניין להטריף את הבהמה, לא מעוניין לפגוע בהמה שלא צריך לפגוע. אז אבל צריך פיקוח על הניתוחים. במידה והפרה יש ניתוחים מסוימים, כגון ניתוחים קיסריים וכדומה, שנעשים לפרה בלי פיקוח, או שלא הייתה ברירה, נגיד יש איזה ניתוח דחוף וכדומה, אז פוסלים את הפרה הזאת, אומרים תמכור אותה. אנחנו לא רוצים לקבל חלב מהפרה הזאת, פוסלים את החלב שלה, מוכרים אותה בדרך כלל לבשר, שוחטים אותה ובודקים, הייתה טריפה, טריפה, לא הייתה טריפה, לפחות קיבלנו בשר, אבל באמת ספק טריפה אסור החלב, ואנחנו צריכים לבדוק שבאמת הבהמות שאנחנו מקבלים מהם את החלב הם לא בחזקת טריפה. נושא נוסף שהזכרתי, נושא של חלב שבת, חלב שנחלב בשבת אסור בשתייה. תראינו הרב, חלק גדול מהקיבוצניקים שיש בהם את הרפתות אינם שומרי שבת, ואם יהודי חולב בשבת, החלב נאסר בשתייה. איך אני יודע שהחלב הוא חלב שבת? קודם כל צריך לדעת שבכל רפת כזאת יש לפחות שלוש חליבות שנעשות בשבת. מתוך משך השבוע, ואם יש לי גם חג, או לפעמים יכול להיות לי שבת וחג ועוד חג, אז יש לי פה בעיה גדולה. אני יכול לזהות את התאריך של החלב, אז אם יש לי חלב שיש לו חותמת מהדרין,
אז ודאי שמדובר פה בחלב שלא נחלב בשבת. אם אין חותמת מהדרין, ייתכן שזה חלב, בעיה של שבת, ייתכן. בדרך כלל זו הבעיה. לפעמים, משום מה, יש כל מיני חשבונות לתנובה, למה גם חלב שהוא בסדר, הם מוצאים אותו באריזה לא של מהדרין, אבל גם באריזה לא של מהדרין אפשר לראות את הימים שהחלב יוצר בהם. לא הימים שהחלב נחלב, אלא הימים שהחלב יוצר במחלבה. זאת אומרת, פוסטר והתמלא בשקית וכדומה, יש על כל שקית חותמת, כל קופסה, כל קרטון חותמת. הבעיה שחלב שבת היא בעיקר בימים ב' וג'. חלב שכתוב עליו יום ב' או יום ג' והוא לא מהדרין, פה זה בעיה. אם אתה קונה חלב לא מהדרין, חלב רגיל, וזה כתוב עליו יום ד' ה', אין שום בעיה, זה לא חלב של שבת. אבל זה בעיה, אסור שזה... האם אסור או מותר, זו כבר שאלה. באופן פשוט, זה אסור. מה שתנובה עושים, תנובה מבטלים את זה ברוב. כלומר, אפילו לא הם עושים את זה, כיוון שבדרך כלל יש חליבה אחת ביום שישי, והטנק של המיכל של הפרפת, חולבים אותו, לא מפנים אותו כל הזמן, אז יכול להיות, בדרך כלל יש תערובת של חלב של יום שישי, ושל שבת, ושל ראשון. זה מתערבב ביחד, יש פה תערובת של רוב, ביטול ברוב, ביטול רוב לכתחילה לא עושים את זה, אבל מבחינתי, אם כבר עשו את זה, אפשר בדיעבד להתיר את זה, וזה לכן זה מקבל כשרות, אבל זה לא מהדרין. לא שזה אסור בשנייה, אבל זה בעייתי, זה לא מהדרין. טוב, אנחנו נעסוק היום בחלב חלב נוכרי. אנחנו מתוך חלב נוכרי נדבר על אבקת חלב נוכרי וגם על גבינות. לא יודע אם נספיק את הכל היום. ומה שלא נספיק היום, אנחנו נמשיך בשבוע הבא. שבוע הבא השיעור יהיה גם כן ביום רביעי ולא ביום שלישי. עוד פעם יש לי איזושהי בעיה ביום שלישי. כן. הבעיה היא גם שאם זה מכונות, כאילו, זה אוטומטי, או שזה רק אם יהודי חולב בפועל? אם יש היום בכמה מקומות רפת שנקראת רפת רובוטית. רפת רובוטית זה רפת שיש מכונות חליבה שעומדות בכמה פינות ברפת, והפרות באות בעצמם לחליבה כי הן מרגישות גודש בעתין, ויש חיישנים שמתלבשים באופן עצמאי על הפתמות של העתין, וזה נחלב. אין בזה שום בעיה. אם זה ככה, אין בזה שום בעיה. אבל הרוב הרפתות הגדולות זה לא עובד ככה. זה עובד בצורה כזאת שבן אדם צריך להרכיב את הגביעים על העתין של הבהמה. פה הבעיה, איסור שבת דאורייתא, ואם עושה את זה יהודי, אז חלב נאסר בשתייה. כן. אין עניין של צער בעלי חיים? צער בעלי חיים מתיר לך או להגיד לגוי לחלוב, או לחלוב על הרצפה. ואם אתה חולב על הרצפה, אז זה מנחה שנה צריכה לגופה, ואז זה מותר בגלל שצער בעלי חיים דאורייתא. אבל לחלוב את החלב בשבילך, הרי למנוע צער בעלי חיים, אתה יכול לחלוב גם את הפרה לרצפה. אז לכן אתה לא צריך את החלב. אם אתה חולב את החלב בשבילך, זו הבעיה. כן. היום בשינוי מותרת שבת בשביל צער בעלי חיים? לחלוב בשינוי, מה זאת אומרת? זה בעצם זה סוד העולם. מה זה לחלוב בשינוי? היום אתה חולב, עם המכונה, אתה מרכיב את המכונה, אני לא רוצה להיכנס עכשיו לסיפור, זה הלכות שבת. איך היה מותר פעם לחלוב לפני שהמציאו את התאילנדים? התאילנדים זה הוצאה של הדור, אתם יודעים, לפני כן לא היה. אז לפני כן היה כל מיני מכונות חליבה וכדומה, היה כל מיני פטנטים. זה פעם, זאת השם שנלמד הלכות שבת, נעסוק בשאלה הזאת, מה בדיוק, איזה אב מלאכה הורים בחליבה, ואם אני רוצה לציין את הציון של בעיות הכשרות, יש פה, צריך לדעת שיש בעיות כשרות שלך לחלב שבת, אבל לא נעסוק בזה עכשיו, כי זה לא הנושא שלנו. אם אנחנו נתחיל לעסוק בזה, אז לא נעסוק במה שאנחנו רוצים לעסוק בו, זה העיקר. טוב, מה זה בכלל חלב נוכרי? מה זה חלב נוכרי? אז חלב נוכרי זה חלב שחלב אותו גוי בלי שישראל ראה אותו. זה ההגדרה. חלב שחלב אותו גוי בלי שישראל ראה אותו, זה ההגדרה של חלב נוכרי. מה הבעיה בחלב נוכרי? אם אנחנו נראה את הגמרא, הבעיה בחלב נוכרי זה שחכמים חששו שמא הגוי עירב בחלב של בהמה טמאה. כן, השאלה הזאת, האם היא מציאותית היום או לא, האם החשש הזה מציאותי היום או לא, אנחנו נעסוק בשאלה החשובה הזאת מיד בהמשך. אבל זו השאלה, זה הבעיה. הבעיה היא שיש חשש שמא הגוי ערבב בחלב של היהודי, חלב שהוא מוכר לך, גם חלב טמא. נסתכל בגמרא, יש משנה מסכת עבודה זרה, דף ל"ה. המשנה אומרת, אלו דברים שעובדי כוכבים איסורם, ואין איסורם איסור הנאה. חלב שחלבו עובד כוכבים, ואין ישראל רואה. אחר כך יש לנו עוד כמה דברים שאנחנו נדבר עליהם, כל אחד ואחד שיעור בפני עצמו, זה פת נוכרי ו...
בישולי נוכרי, שזה עוד בעיות, אבל זה לא קשור לשאלה הזאת בכלל. כיפת נוכרי ובישולי נוכרי, הסיבה לאיסור היא סיבה אחרת לגמרי, אמנם זה איסור דרבנן, אבל סיבה אחרת לגמרי. חלב, סיבה בפני עצמה, אף פי שזה כתוב באותו רשימה, בכל מקרה, הסיבות אחרות לחלוטין. הגמרא שואלת, חלב למה היא ניחוש לה? מה החשש במקרה של חלב נוכרי? חלב, חלב שאתה קונה מגוי, מה הבעיה? אומרת הגמרא, אם משום מחלופי, אם הוא ימכור לך חלב של בהמה טמאה, או אתה יכול להסתכל, טהור, חיוור, טמא ירוק, זאת אומרת, אתה יכול לראות שהחלב של הבהמה הטמאה, יש לו יותר אפרורית. זה מה שהגמרא מתכוונת ירוק. אל תחשבו שאם תחלבו גמל, תראו צבע ירוק. לא, לא יצא צבע ירוק, יצא צבע לבן, אבל צבע לבן אחור מאוד, ואפשר להבחין במראה בין זה לבין זה. אז אם כך, זו לא הבעיה. ואם משום ערובי, הגמרא אומרת, מה הבעיה? אולי שהוא ירבב לך חלב טמא בחלב טהור? ניקום, ניקום הכוונה היא תעמיד אותו, תעשה ממנו גבינה. כלומר, קח את החלב ותעשה ממנו גבינה, ואז מה הפתרון? איזה מין פתרון לעשות גבינה? דאמר, מר, חלב טהור עומד, חלב טמא אינו עומד. יש פה איזושהי קביעה שהיא נכונה במציאות, שחלב של בהמה טמאה לא נהפך להיות גבינה. חלב של בהמה טהורה הופך להיות גבינה. מה זה כאילו נפרדים? כן. לא, ואז אתה יכול לבדוק האם יש לך תערובת של חלב טמא בתוכו. תעשה, תיקח קצת מהחלב, תעשה ממנו גבינה. תראה, אם הוא נהפך להיות גבינה, סימן שזה רק חלב טהור. אם זה נהפך, אם חלק נהפך גבינה וחלק לא נהפך גבינה, סימן שיש בו גם חלב טמא. אז הגמרא אומרת, זה לא פתרון. למה זה לא פתרון? אתה יכול לאכול את מה שנהפך לגבינה? לא, אתה יכול לבדוק אם הוא ירבב לך. אתה עכשיו, אתה קנית קד חלב מגוי. אז יש לך שאלה, האם הוא ירבב לך או לא ירבב לך, תבדוק, תקח לא, קצת. אבל מה שנהפך לגבינה זה חלב של בהמה טהורה, אז יהיה לנו מותר לאכול את מה שנהפך לגבינה? יכול להיות, כן, אבל זו לא השאלה שלנו פה. השאלה שלנו פה, למה אסור לך לקנות חלב מגוי? אתה יכול לעשות טסט, תבדוק. אז כמו אומרת, אידה קבאי לגבינה, אחנמי, אם אתה רוצה באמת לקחת לעשות מזה גבינה, נכון? אז תעשה כך, אחמא עסקינא, דקבאי לקמחא, אתה לא רוצה. לעשות גבינה, אתה רוצה ממנו חלב, אז מה יעזור לך אם אתה תעשה את הבדיקה הזאת? אומרת הגמרא בסדר, נשקול מיני קלי וניקום, קח קצת, תעשה בדיקה מקצת. אומרת הגמרא, כיוון דבטהור נמי איקא נסיובי דלא קיימי, ליקא למי קבלא דמילתא. פשוט מאוד, התשובה היא מאוד ברורה. מי שעשה פעם גבינה יודע שאתה שאתה עושה גבינה, מחלב טהור, חלב כשר לגמרי. מתי שעושים גבינה יש המון מים, זה נקרא נסיובי דחלבה, יש הרבה מים שיוצאים. הרי אני עושה גבינה מדי פעם, אני לוקח גבינה, אני לוקח שמנת, לא משנה, כל מיני דברים. אתה שם את זה בתוך סמרטוט, בתוך חיתול כזה, ואז אתה, מה שקורה זה המון מים יוצאים. אתה עולה את זה בחוץ, אתה רואה הרבה מים נוטפים בתהליך יצאת הגבינה, ומה שנשאר לך זה הגבינה. ככה, בכל מקרה שעושים גבינה, יש תהליך של הפרדה בין מים, בין מי חלב, זה נקרא נסיובי דחלבה, לבין מה שמתגבן ונעשה הגבינה. אז אם אתה, בוא ניקח דוגמה, יש לי פה קד חלב שקניתי מהגוי. יש לי חשש שמא הגוי ירבב וזה חלב טמא. אז אני אומר, בוא נעשה מזה גבינה. אני עושה מזה גבינה, יוצאים המון מים. מה זה יכול להיות? או שזה מים, או שזה חלב טמא. איך אני יודע שהוא לא ירבב לי חלב טמא? זאת אומרת, הניסיון הזה לעשות גבינה ולבדוק האם יש בזה תערובת של חלב טמא, הוא ניסיון, הוא לא יכול להוכיח לי את הדבר הזה. הבנו? ואם הייתה מה הגמרא אומרת, אפילו תמא דקבאי לגבינה, איקא דקאי בני עטפי. כלומר, גם אם נעשה, נגיד, הוא ירבב לך קצת חלב טמא, ונגיד, אתה לא, מה שיוצא זה מי חלב, אבל עדיין יש לך בתוך הגבינה, יש לך מים. גבינה זה לא, יש גבינות קשות, אבל בדרך הגבינה הרכה, יש בתוכה הרבה מים, אז יכול שישארו מי חלב של בהמה טמאה בתוך הגבינה של החלב הטהור. אז לכן, מה שאנחנו רואים פה מהגמרא, שהבעיה היא בחלב נוכרי, היא בעיה של תערובת חלב טמא בתוך החלב הטהור. כן. אז מה הבעיה? אם יוצאים מים, אם יוצאים מים או חלב, בסוף יהיה גבינה. כן, אז מה אתה רוצה? נכון, אז אתה אומר, הגבינה מותרת באכילה. לא, אז אמרו, אי אפשר לדעת אם זה חלב טהור או טמא, כי יש לא יודע אם המים יוצאים או החלב. לא, אם זה חלב טהור או טמא, אנחנו יודעים לפי הצבע. אתה לא יודע אם יש פה תערובת, אם ירבבו לך בפנים חלב טמא. הספק הוא שמא הגוי ירבב לך בתוך הקד שאתה קונה ממנו חלב טמא.
ואז אתה לא יכול לבדוק את זה. כן. אם לא יוצא מים, אז אפשר להניח שזה חלב טהור? אין דבר כזה, כי גם בחלב טהור יוצא מים, תמיד יוצא מים. תמיד, זה ככה עושים גבינה. טוב, עכשיו, כן. גם אני אגבי גבינות, כאילו, אסור לנו לאכול? אתה רוצה לשאול את המסקנה? אסור לאכול גבינות בכל מקרה, לא בגלל זה. גבינות, סיבה אחרת. אנחנו לאט לאט. מי שקופץ כמה מדרגות ביחד, נופל שובר את הרגל. לאט לאט אנחנו נגיע לכל. לא יודע אם היום, אבל בזאת השם, היום או פעם הבאה נגיע לכל התשובות. הלאה. הגמרא, עוד גמרא חשובה מאוד, בהמשך, זה משנה, גם משנה וגם גמרא חשובים מאוד כדי להבין את המציאות היום. המשנה אומרת, אלו מותרים באכילה, חלב שחלבו עובד כוכבים, וישראל רואה. נו, שזה צריך משנה. אמרנו שמה הבעיה בחלב, שמה ירבב חלב תמה. אז אם הישראל רואה הוא, אז הוא לא ירבב חלב תמה. אז מה הבעיה? בשביל זה צריך משנה. המשנה אומרת לנו פה שהדבר הזה הוא מותר, בשביל זה צריך את המשנה. אז הגמרא אומרת, תניא, תנינא לאל תנו רבנן. יושב ישראל בצד עדרו של עובד כוכבים, עובד כוכבים חולב לו ומביא לו ואינו חושש. איך ידע מי? אי דליקא דבר טמא בעדרו, אתה עשית בדיקה, ראית שיש רק בעלי חיים טהורים, פשיטא. ואי דליקא דבר טמא בעדרו, המים מותר, אולי הוא חלבת דווקא את הבעל הבהמה הטמאה. אומרת הגמרא, לעולם דליקא דבר טמא. וכחזי לה, וכי עתיב לא חזי לה, וכי קאי, סליחה, וכי מתי שהוא עומד, וכי קאי, חזי לה. וכי עתיב לא חזי לה. מה עוד אתם, כיוון דעתיב לא חזי לה, נחוש, דילמה, מייטי ומערב בה, כמה שמלה, כיוון דחי קאי, חזי לה, הרטוט מירטט ולא מערב בה. מה הגמרא אומרת? הגמרא אומרת, יש מציאות שאם היהודי עומד הוא רואה את החליבה, אם היהודי יושב הוא לא רואה את החליבה. ויש דבר טמא בעדר. אז הייתי חושש שמה החלב הזה הוא אסור, שמה גוי ירבב את החלב הטמא בתוך החלב הטהור. אבל הגמרא אומרת, הוא לא יעשה את זה. למה הוא לא יעשה את זה? כי הוא מירטט. מה זה מירטט? מירטט הוא מפחד. ממה הוא מפחד? שהיהודי יעמוד. כל רגע היהודי יכול לעמוד. היהודי יעמוד. הרי הוא יושב שם, אתה היהודי יכול לעמוד. היום ניקח דוגמה, אם הגוי יודע שיש משגיח, המשגיח לא נמצא כל הזמן, אבל המשגיח מגיע. ואם המשגיח מגיע, הוא יראה את הגוי חולב חלב טמא, אז הוא יפסול את כל החלב. אז הגוי לא יעשה את זה. כי הגוי יודע שהיהודי רוצה חלב של פרה, ולא חלב מבהמה טמאה. אז הגוי מירטט. עכשיו, הגמרא מציירת פה ציור של מירטט. שהציור הזה לא חייב להיות דווקא בציור של הגמרא. כל מקרה שהגוי מירטט, אז לכאורה מותר, למשל, כמו שאמרנו, הדוגמה שהגמרא נותנת זה שהגוי חולב, היהודי יושב. כשהוא יושב הוא לא רואה אותו, כשהוא עומד הוא רואה אותו. זה מותר. למה זה מותר? כי הגוי מירטט. למה הוא מירטט? כי הוא מפחד שהיהודי כל רגע יעמוד. מצוין. מצלמה מצוינת. יכול להיות שאני יכול לפתור את כל הבעיה עם מצלמה, נכון? נכון. דרך אגב, אתה יודע שאנחנו כבר בעולם הכשרות עובדים עם מצלמה. למשל, לגבי נושא של חלב שבת, יש משקים חילונים שרוצים שיקבלו את החלב שלהם בתור חלב שבת. למה? כי תנובה משלמת על חלב שבת עוד 2 אגורות לליטר, או 5 אגורות לליטר. זה משמעותי, כי אם אתה מוכר 30 אלף ליטר, אז זה משמעותי. אז איך הם רוצים... חלב שבת זה חלב שנחלב בשבת ביתר, לידי גוי. זאת אומרת, חלב מהדרין. אז מה עושים המשק הזה? הוא מרכיב מצלמות. אני בעצמי, יש לי פה משק שאני נותן לו כשרות, זאת אומרת, המחלבות רמת הגולן זה בכשרות שלי, ויש לי משק בקיבוץ קשור, ששם אני עובד עם מצלמות. מה זאת אומרת? יש להם שם 8 מצלמות גדולות, שאני רואה כל תנועה, אני יכול לראות כל תנועה שקורית ברפת, ומה זה יכול להיות? אני רואה, רואה מוצא שבת. והם יש להם כללים, מותר לחלוב רק גוי, רק גוי מותר לחלוב, ואסור להם לעשות כל מיני פעולות, יש מצלמה נגיד על המיכל החלב, יש מצלמה, אני רואה כל דבר. ואז אני מסתכל מוצא שבת, ואם אני רואה שהכל נעשה בסדר, אז אני מאשר את החלב הזה כחלב שנחלב בסדר, בהיתר בשבת, ואני מאשר את זה לקבל למחלבה. תשאלו אותי איפה יש לי זמן מוצא שבת לראות סרט של 24 שעות? לא, לא אני רואה. יש אנשים, לתנובה יש מערך שלם של מצלמות שמפעילים בהרבה משקים. יש להם כמה וכמה אנשים שיושבים מוצא שבת על איזה עשרות מסכים שנפתחים, שאתה לא חייב לראות
את כל ה-24 שעות, מה שאתה רואה, הם לא יודעים מתי אני רואה, מתי אני לא רואה, כן? אני אומר למחשב, תראה לי כל 8 דקות. כל 8 דקות תראה לי דקה. אז המחשב מקבל פקודה, אז הוא מראה לך כל 8 דקות דקה, אתה יכול לראות, אופ, תפסתי פה משהו לא ברור, אני עוצר, אני יכול להסתכל את כל הסרט, אתה מבין? ככה זה עובד. רק אחרי שרואים את כל השבת, מאשרים את החלב הזה. זה עובד היום בהרבה הרבה משקים. כלומר, המצלמות בעולם הכשרות עובדות. גם לגבי נושא של חלב, חלב של חלבו גוי, יכול להיות שמצלמה זה פתרון מצוין. כלומר, אם אני אשים מצלמה ברפת, ואני יכול לוודא שהחליבה נעשתה רק לפרות ולא לבעל חיים אחר, מצוין. אנחנו עוד נדבר על זה, מה קורה בימינו. בסדר? הלאה. כן. אבל אם אין ברפת בהמות מאוד. עם מה? אין ברפת בהמות מאוד. כן, אבל אין ברפת בהמות מאוד, זה לא אומר שאין מקום אחר בהמות מאוד, הוא הביא לך אותם ויצרף את החלב. רגע, עוד מעט נדבר על זה, שנייה. בוא נראה, קודם כל, לפני שנדבר על המציאות היום, אתם כבר כל הזמן דוחפים לשאלה למציאותית היום. אבל לפני שנדבר על זה, בוא נראה איך השולחן ערוך פוסק. השאלות שלכם מצוינות, ואני אפילו אחדד את השאלות עוד מעט יותר מזה. השולחן ערוך פוסק ככה, תסתכלו. חלב שחלבו עובד כוכבים ואין ישראל רואהו, אסור, שמא ערב בו חלב טמא. היה חולה בביתו וישראל יושב מבחוץ, אם ידוע שאין לו דבר טמא בעדרו, מותר. אפילו אין הישראל יכול לראותו בשעה שהוא חולה. היה לו דבר טמא בעדרו, וישראל יושב מבחוץ ועובד כוכבים חולה לצורך ישראל. אפילו אינו יכול לראותו כשהוא יושב, אם יכול לראותו כשהוא עומד, מותר. שיראה שמא יעמוד ויראהו. והוא שיודע שחלב טמא אסור לישראל, ואז הוא ממילא מירתת. אם הוא לא יודע את זה, אז ממילא מה הסיבה, הוא לא מירתת, אז יש חשש שמו ירבב חלב טמא. טוב, היום אחד מכם נוסע לטיול בחוץ לארץ, ונכנס לסופר וקונה שם חלב. אז אתה כבר שואל, אם אותה לנסוע לטיול בחוץ לארץ. זה דיון אחר. ראיתי שאתה שואל את זה עם חיוך. אז, אבל זה כבר דיון אחר. אבל נסעתם ללמוד תורה, אתה יודע מה, בשבילך לעשות אישה. אז לעשות אישה בחוץ לארץ, ההורים של האישה חרמו מתכונים, כן? נמצאים את השאר, שלחו לך כרטיס טיסה ואתה מסודר. אז לעשות לחוץ לארץ, לעשות אישה, ואתה נכנס לסופר, ואתה רואה שם, שיש שם קרטון חלב, כתוב שם קאו מילק. פרה, חלב פרה. ואתה שואל את עצמך, רגע, הייתי בשיעור חלב נוכרי, האם מותר לי לשתות את החלב הזה? אז קודם כל, מה הרב אמר בשיעור? שיש חשש שמא ירבב חלב טמא. אני אומר לכם עכשיו מפה, 200% אין חלב טמא בקופסה הזאת. מכמה סיבות. סיבה ראשונה, היום זה לא כמו שהיה פעם שהיו חולבים ביד. היום חולבים במכונות. כשהיו חולבים ביד, אז באמת הגוי שהיה חולה, היה יכול לחלוב את הפרה, יש לו שתי פרות בחצר, הוא לוקח את הקד, שם מתחת לאטין, חולב את הפרה, הקד התמלא חצי, הולך לאטון, האטון חולב גם את האטון, נגמר האטון, הולך לסוסה, כך הוא ממלא את הקד. היום אין דבר כזה, היום חולבים במכונות. מכונה שחולבת פרה לא יכולה לחלוב בהמה אחרת, לא כבשה שהיא גם טהורה ולא עיזה שהיא גם טהורה, וגם לא אטון וסוס. למה? הגביע שמולבש על הפטמה של הפרה לא מתאים לבהמה אחרת. יש מכונות חליבה של כבשים, יש מכונות חליבה של עיזים. זה אותו פטנט, אבל זה גביע שמותאם אחרת. העטין של הפרה הוא לא דומה לעטין של בעל חיים אחר. ולכן אם תשאלו אותי היום האם יש סיכוי שאותו אדם שחלב במכונה יש לו, הוא חלב גם בהמה אחרת? אין סיכוי. אתה שואל, האם יש סיכוי שאולי יש לו בחצר חלב, יש לו כמה בהמות מאות, והוא חלב אותם ידנית, אני יודע, ובא ושפך את החלב בתוך המחל, סיכוי שואף לאפס. רגע, שנייה, עכשיו. יש לו חלב גמלים, הוא קורא את זה דבר יותר יקר. סיבה שנייה, חלב של בהמה טמאה היום, אם יש למישהו חלב של בהמה טמאה, הוא עולה יותר כסף. הוא עולה יותר כסף. לכן אין לו היגיון להרבב אותו. כמו שאמרת, חלב גמלים, יש מישהו שעושה מנו גלידות, אמרו לי שבדרום יש
יש עושים גלידות מחלב גמלים. אז תשאלו אותי איך עושים גלידות חלב, הרי החלב הוא לא עומד, הוא לא נעשה גבינה, אתה שמים שם הרבה מחמצות, זאת אומרת, שמים שם חומר מסוים שמגבל את החלב. אני מדבר על זה, אבל בכל מקרה, חלב של בהמה טמאה היום, אם כבר חלבת אותה, הוא יותר יקר, אז אין לו היגיון לערבב אותה. חוץ מזה, יותר מזה, אנחנו לא נראה את זה אצל הרב פיינשטיין. הרב פיינשטיין אומר, היום כל חלב שאתה חולב אותו, כשאתה מגיע למחלבה, הוא עובר בדיקות מעבדה. מה בודקים? בודקים את רמת השומן, כי הרי תחשבו, נגיד אתה, יש לך רפת, ויש לך נגיד איקס ליטרים של חלב, אז אתה רוצה להרוויח יותר כסף, מה תעשה? תוסיף מים, מצוין, אני רואה, יודעים פה לרמות. תוסיף מים, אז לכאורה, אם אתה מוסיף מים, אז אתה תרוויח, כמה עולה ליטר מים? חלב אתה מקבל הרבה יותר כסף, תוסיף עכשיו עוד 10,000 ליטר מים, אבל יגלו לי את זה בצ'יק צ'ק במעבדה. כי אם אתה מוסיף מים, אתה מוריד את רמת השומן. דרך אגב, רמת השומן בחלב נקבעת לפי גם התזונה של הפרות. אם אתה מזין את הפרות באוכל מזין יותר, יש רמת שומן בחלב יותר. אז יכול להיות, האוכל המזין יותר עולה יותר כסף. אז יכול להיות חקלאי שיגיד, רגע, מה שחשוב לי זה הכסף שאני מקבל על החלב, מה אכפת לי להזין את הפרות באוכל פחות מזין? התשובה היא שהוא יקבל פחות כסף. בודקים גם את הניקיון של החלב במעבדה, ובודקים בקלות האם יש בזה תערובת של חלב טמא. המחלבות לא מעוניינות שיהיה חלב טמא. קודם כל, כי הם לא יכולים לעשות מזה גבינה. וב' זה בכלל חוקית אסור. אז הם יגלו את זה מיד. לכן, אותו אדם שהיום חולב במחלבה, אין סיכוי שבעולם שהוא ירבב חלב טמא. לגבי חלב טרפות, לא צריך לחשוש, אלא אם כן, כמו שאמרתי, יש ריאותה בבהמה, אבל בדרך כלל טרפה לא חיה. חלב טרפה יכול להיות גם ברפת בישראל, שיש אולי, שאני אחר כך אשחט את הפרה הזאת, ובסוף התברר לי שהייתה טרפה. אין מה לעשות, אבל יש לנו כללים, שאם התורה התירה לשתות חלב, אנחנו לא יכולים להיכנס לתוך הבטן של הפרה לוודא האם היא טרפה או לא טרפה. טרפה לא, בחזקת לא חיה. ואם היא חיה, היא לא טרפה. לא, אבל אם עשו ניתוח והיא טרפה תוך כדי ניתוח, בסדר, אז זה מיעוט של המיעוט, וכל דה פריש מירו בפריש, והרוב הוא לא כזה, רוב לא עשו ניתוח. אז לכן, אם אתם נמצאים בחוץ לארץ, ונכנסים לסופר וקונים חלב, ב-200% זה חלב של פרה. עכשיו, אם אתם הולכים, מי שמחפש אישה בהודו, ומסתובב שם בכפרים, והוא הולך לאיזה כפרי שם בהודו, ומבקש בנו, תביא לי חלב, פה זה באמת יכול להיות בעיה, לא רק בהודו, יודע, באוקראינה, בכל מיני מקומות שאדם קונה איזשהו חלב מאיזשהו כפרי שהוא נמצא, שם זה כבר יכול להיות בעיה, כן. אבל חלב שנחלב, שמגיע לסקיות או לקופסאות, שנקנה בסופר, אז יש לזה פיקוח, ודאי שמדובר פה בחלב פרה. ואז השאלה שאנחנו נשאל את עצמנו, כן, האם היום הגזרה הזאת בכלל שייכת? או שאנחנו הולכים להגיד היום, זה היה פעם הגזרה, היום הגזרה לא שייכת. זה השאלה. כן, אז בואו נראה שתי התייחסויות. התייחסות אחת של הרדב"ז, והתייחסות שנייה של החתם סופר. הרדב"ז אומר, שאלה, עוד שאלת החלב שלך לבוא גוי ואין ישראל רואהו, ואין שם דבר טמא, שיודע זה בבירור, כגון שאין במקום לא גמל ולא חמור נקבה, או כגון שהיה עדר בתוך הדיר, הוא בדק ולא היה שם דבר טמא. ויצא, והביא לו הנוכרי חלב מאותו אדיר, אבל לא היה יכול לראותו החולב כלל. השאלה, אם גזירת חלב שחלבו עקום, אבי כי גזירת גבינת הנוכרים, דפסקו שאפילו במקום שמעמידים אותו בשרף, אפילו אחי אסור, משום דכיוון שגזרו, וכן בחלב או דילמה לא. זו השאלה שתעמוד בפתחנו. לגבי הדוגמה שהוא מביא פה לגבי גבינה, אנחנו לא דיברנו על גבינה, אנחנו נדבר את זה בהמשך, אבל גבינה של גויים זו גזירה, וגם אני יודע שהטעם של הגזרה לא קיים, הגזרה היא גזרה. זה מה שקבוע לכולם. השאלה היא האם גם בחלב, גזרת חלב נוכרי היא גזרה, ואנחנו לא יכולים לבטל את הגזרה הזאת,
כי אין בדין יכול לבטל דברי בדין חברו, אלא אם כן גדול ממנו בחוכמה או במניין. זו גזרה. חכמים גזרו לא לשתות חלב שחלבו גוי בלי שישראל רואהו. נקודה. לא שייך הגזרה היום? אז מה? הבנו? זו השאלה ששאלו את הרדב"ז. נראה מה הוא עונה. הרדב"ז עונה תשובה. הדבר ברור כי גבינה נאסרה במניין, מאן הכתב מדאמרינא בגמרא. נראה את זה בהמשך, מה הטעמים, למה אסרו גבינה. אבל לא כן בחלב, שחלבו נוכרי, שאסרו אותו משום חשש דבר טמא. תדע שאם היה יושב בצד העדר, במקום שאם היה עומד היה יכול לראותו, אף על פי שיש בעדרו דבר טמא, מותר. ואם הגזרה כללית הייתה, לא אבי מתירים חיי גבנה. וכן נראה עם דברי כל הפוסקים. כלל הדמילתא, דאם אין לחוש כלל לדבר טמא, אפילו שאינו בצד העדר מותר, הנראה לעניות דעתי כתבתי. שימו לב, גישה מאוד מקילה. לפי הגישה הזאת, היום מותר לשתות חלב של גויים בלי שום בעיה. זו גישת הרדב"ז. ודוד זמרה. לעומתו, החתם סופר אומר בדיוק דברים הפוכים. וזה בדיוק מכניס אותנו לספק לגבי חלב. הנה, שהרידור הכתב, הוא מביא פרי חדש. וזה שלו, חלב שלו לבוא גוי ואין ישראל רואו, ואין במה בדיר אסורה, דלא טופוק, לא ליפוק חורבה מיני, שלא יצא מזה חורבה. פורץ גדר, ישכנו נחש. כך פסק רשי. יסביר לרשי דחלב, גזרה קדמונית הייתה, קודם שאסרו גבינות, ואז אסרו החלב של ישראל רואו, אף אגב דתחילת גזרה היה משום חשש עירוב דבר טמא, מכל מקום, כיוון שגזרו, ואסרו במניין, סתם אסרו כל חלב של ישראל רואה או חליבה, או יכול לראות אפילו לקה חשש דבר טמא, כגון החולב לגבן. הרי אם אני אומר לגוי, אני צריך חלב לגבינה, אז הוא לא יערב לחלב טמא. מכל מקום, החלב אסורה. חתם סופר אומר, פורץ גדר, ישחרר ונחש. אין דבר כזה שבגלל שגזרת החלב היום לא שייכת, אפשר להתיר. אין דבר כזה. זו גזרה קדמונית, אסור לפרוץ גדר בגזרות חזה. יש שתי גישות שונות לגמרי לגבי הגזרה הזאת. האם הגזרה תלויה בטעם או שהגזרה כלל אינה תלויה בטעם? והיום הרבנות הראשית לישראל במדינת ישראל לא נותנת כשרות לחלב ניגר. חלב ניגר שיבוא מחוץ לארץ לא יקבל כשרות. מה שמקבל כשרות זה אבקת חלב או חלבוני חלב, או כל מיני מוצרי חלב. חלב ניגר לא מקבל כשרות בארץ. אבל בחוץ לארץ, אדם שנמצא בחוץ לארץ, ולא מדובר שהוא נמצא כמה ימים שהוא יכול לחיות גם בלי חלב, אלא נמצא תקופה, והוא רוצה לשתות, ונגיד, זאת השם ישאלו אתכם, אנשים שנמצאים שם תקופה, נוסעים לשליחות, אני יודע, ורוצים לשאול שאלה, האם מותר חלב כזה? אז להגיד להם שזה בעייתי, שזה אסור, זה בעייתי. הנה, אנחנו רואים פה שתי גישות בדבר הזה. עכשיו אנחנו נראה יותר מזה. יותר מזה, תראו את הרב פיינשטיין רגע שנייה. תראו את הרב פיינשטיין. הרב פיינשטיין אומר שלא רק זה. מצד ההלכה היום צריך להתיר את החלב בחוץ לארץ. ולמה? תסתכלו, בדבר החלב של הקומפני. קומפני זה החברות במדינותינו, אשר יש פיקוח הממשלה. אם יערבו חלב בהמה טמאה, יאנשו, וגם יסגרו את העסק שלהם, שלכן ודאי מרתת מלערב, יש טעם גדול להתיר. משום דעיקר ידיעה ברורה הוא כראייה ממש. הוא אומר, הרי הגמרא בעצמה אומרת, ונפסק להלכה, שאם הגוי מרתת, הוא מרתת לערבב חלב טמא, זה מותר. אומר הרב פיינשטיין, מה זה משנה אם הוא מרתת בגלל שהיהודי יכול לעמוד? או שהוא מרתת בגלל שהממשלה תתפוס אותו והוא יסגרו לו את העסק, או יתקבל כנס. זה מרתת וזה מרתת. מה שחשוב שיש פה מרתת. אם הגוי מרתת ובגלל הפחד שלו הוא לא מערב חלב טמא, אז לכן צריך להיות מותר. זה הלכה. ככה נפסק הלכה. לכן בחלב שאסרו רק בחלבו עקום ואין ישראל רואהו, יש להתיר גם בישראל יודעים ידיעה ברורה, דעה וקריאה. וזה שאם יערבו יאנשו ויצטרכו לסגור את העסק שלהם, שהוא רווח של כמה אלפים והממשלה משגחת עליהם, בוודאי ידיעה ברורה שהיא קריאה שלא בכלל האיסורה, וזהו גם לכולו עלמא, ואין טעם לחילוק בזה. לכן הרוצה לסמוך להקל יש לו טעם גדול ורשאי, כמו שהם קלים בזה רוב בני אדם שומרי תורה וגם הרבה רבנים, וחלילה לומר שעושים שלא כדין, אבל מכל מקום לבעלי הנפש מן הראוי להחמיר.
ואין בזה בשוב יוהרה. וכך אני נוהג להחמיר על עצמי, אבל מי שרוצה להקל הוא עושה כדינה, ואין להחשיבו כמזלזל באיסורי. ככה אומר הפיישטר, זאת אומרת, אומר הפיישטר, מדינה מותר להקל בזה. לא בגלל המחלוקת בין הרדב"ז לחתם סופר, האם זו גזרה שתלויה בטעם או לא תלויה בטעם, אלא גם אם נגיד שזה קשור לטעם, היום בגלל אותו הלכה של המיתה, זה צריך להיות מותר. אז כשאנחנו נבוא לדון אחר כך בהמשך לגבי אבקת חלב, תזכרו קודם כל את הדיון לגבי החלב עצמו. לגבי החלב עצמו, הרב פיישטר במקום אחר, שאלו אותו, יש תו תקן, אסור לך, תסגור, לא בגלל הכשרות. לא בגלל הכשרות, אם אתה היום מייצר מוצר ואתה מערבב חומרים אסורים בפנים, אסור לך לערבב, החוק אומר שאסור לערבב. תסתכלו עוד תשובה של הרב פיישטיין בעמוד מספר 2. לכאורה, אנחנו ראינו פה אצל הרב פיישטיין שהוא מקל מאוד. אמנם הוא כותב שראוי להחמיר, הוא אומר שהוא עצמו מחמיר, אבל הוא אומר שמי שאומר גאורה הרבה רבנים ובני תורה שמקילים. אז הוא אומר ככה, הנה בדבר הקמפניס, גם איזה חברה, כן, שמדינתנו שבארתי בספר גבות משה, סימן ממזיין, חלק יודע שלאיקה יסו חלב שחלבו עקום ואין ישראל רואהו. ובמקום כל מיני ראוי לבעל נפש להחמיר. שמטעם זה ודאי ראוי למנהלי הישיבת הקטנות שידעו לתלמידיהם חלב של אלו הקמפניס שממדים ישראל לראות החליבה. ואף שהוא ביוקר מעט. של הישיבות עולה זה סך גדול במשך השנה, והמצב של הישיבות דחוק בשנים אלו, בשביל זה מקילים איזה ישיבות. קודם כל כדאי להחמיר, כי גם זהו מענייני החינוך ולימוד, שידעו שכדאי להיראוי לבני תורה להחמיר, אף שיש רק חשש איסור. ומזה התבוננו לראות איך להיראה מאיסורים. וכל ההוצאות הישיבה הרי הוא כדאי לחנך דור נאמן להשם ותורתו, ומענייני החינוך אין לצמצם, אבל במקומות הרחוקות שאין שם קמפניס מחלב ישראל רואהו, הוא דבר קשה מאוד להשיג, חלב שישראל רואהו, אף ליחידים אין להם להחמיר. שאלה ששאלו אותו זה ישיבות שיש להם אפשרות לקנות חלב שבהשגחה, חלב מהדרין שישראל רואהו, אבל זה לא יותר כסף, והישיבות דחוקות בכסף, האם צריך להוציא כסף בדוחק לקנות חלב מהדרין? אומר כן, אומר, זה חלק מהחינוך, להיות מהדרין, להיות, להקפיד על כל דבר, כל דבר. אבל הוא אומר באמת אם אין חלב כזה, או ידע, או ליחידים, הוא אומר לא בישיבה, אדם יחידי, שלא צריך לה, שאין פה בעיה, אין לו מוסד חינוכי, אז הוא אומר במין חינמי, באמת אפשר לקנות חלב גם של אין ישראל רואהו. מהציבה הוא אומר שזו בעצם ההלכה הפשוטה. הוא חידש פה שהמירטת, זה לא רק מירטת שמופיע בגמרא, שהישראל יושב ורואהו, שיושב לא רואהו, עומד רואהו, אלא כל מירטת שבעצם יכול לגרום לפחד שבגללו הגוי לא יערבב חלב, שעשו ככה מחדש הרב פיישטר. שאלות, כן. רצית לשאול שאלה? בקיצור, אנחנו רואים פה, ראינו היום את הנושא הזה של חלב נוכרי. אנחנו נמשיך בשבוע הבא ותשמעו את הדפים, כי לא נצלם עוד פעם, באמת חבל על הדפים שכבר תבוא איתם גם שבוע הבא. אנחנו נעבור לנושא של גבינה של נוכרי, ומתוך הגבינה נשאל את השאלה לגבי אבקת חלב. רק נחדד את השאלה לגבי אבקת חלב, אבקת חלב זה דבר שנעשה מחלב. אז מי שמחמיר בחלב, לכאורה, איך הוא יכול להקל באבקת חלב? הרי זה אותו חלב שהפכת אותו לגבינה, לאבקה. הרי מה זה אבקת חלב? אבקת חלב זה בעצם חלב שהוציאו ממנו את הנוזל. אז זו שאלה טובה, אנחנו נעסוק בשאלה הזאת, ונראה גישות שונות. היום ראינו את הגישות השונות לגבי חלב נוכרי, חלב ניגר נוכרי, וזאת השם, נמשיך את אותו נושא בשבוע הבא.